בשיעור זה נלמד על מומלצים במסך התחל. המומלצים במסך התחל מאפשר לנו לגשת לאפליקציות שלנו בצורה אפקטיבית ומהירה, ומאוד מקל על תהליך העבודה. נלחץ על התחל, ונראה מתחת למוצמד את היישומים המומלצים שלנו. במקרה זה, בכוונה קיביתי את כל המומלצים כדי להסביר לכם את השיעור. נלחץ על הגדרות, התאמה אישית, נרד למטה בגלילה, ונלחץ על התחיל. כאן אנו רואים שלוש קטגוריות. הגדרה ראשונה נקראת אפליקציות שנוספו לאחרונה. נלחץ על הכפתור שבצד שמאל כדי להפעיל את ההגדרה. כדי שבכל פעם שנלחץ על התחיל, אז יופיעו לנו האפליקציות שהתקנו לאחרונה במחשב. הגדרה שנייה נקראת הצג את האפליקציות בשימוש הרב ביותר. הגדרה הזו תעזור לנו בגישה מהירה יותר לאפליקציות שאנחנו משתמשים בהן לעתים קרובות, וזה יחסוך לנו זמן רב במקום שנחפש אותם במחשב. נלחץ על הכפתור כדי להפעיל את ההגדרה ונהפוך אותה לפעיל. בקטגוריות הצג פריטים שנפתחו לאחרונה במסך התחל, ברשימות קפיצה ובסייר הקבצים, נוכל לצפות בכל הפריטים שנפתחו לאחרונה גם במסך התחל וגם ברשימות הקפיצה ובסייר הקבצים שלנו. נלחץ על הכפתור כדי להפעיל את ההגדרה ונהפוך אותה לפעיל. כעת בואו נלחץ על כפתור התחל. ובמסך התחל אנחנו נראה את כל השינויים שביצענו. לוקח לזה זמן קצת להתעדכן. השיעור הסתיים. בואו נעבור לשיעור הבא.